Nina, Nina, Nina. Every step that she makes. Woo! Dun, dun, dun. Dun. Nina, Nina, Nina. Nina, Nina, Nina. Dun. Every step that she makes. Hello? Hello? What is it? What is Holy cool. אבל אתה צריך להצטלב גם כן. את הקמים. אבל הקצף אין הזוכר. לימדו אותנו גם לעשות תנועה. זולת ההם אשר עבור. כן, יופי. עם רוח לילה מאחר. מזיכרון עמוד לעולם לא יימחר. לא יימחה, הכל ישוב אל המצולות, זולת הקצף עליו. מה קרה? זייפתי? כן. נרות הלילה. טייק טו. אוקיי, מה התחלה? הכל ישוב, מה הפזמון? מה התחלה?